דדי, יש עוד משחק עכשיו? כן, בוא. מה, דרבי? הקבוצה שלא הפסידה עוד. אולי היום. 13-13. 13-13. וואו, מה? תראה אותם 48 אני הטלוויזיה המקומית. טלוויזיה של אליצור אני. אני טלוויזיה של דדי בקיצור. יד ימין תכניס פה. אתה רואה את התמונה? תגיד שתי שמאלה. יופי. היה קצת שם? פה אתה עם האצבעות האלה אתה מתקרב ומתרחק. ראית? Baba? לא, אם אתה נוגע בזה, זה נחבא, אל תיגע בזה. תבין, זה כאילו נחבא. הלאה דדי! אני לא חומר דדי. אז איך קוראים לו? דדי או דדי? הוא היה מעדיף דדי. כולנו הם יצור. יאוי, 4-3.
נועם, נועם. אתה צריך... כן, כן. אתה צריך עוד משכן במשחק שלך. אתה צריך לשחק איתו, תנצלו את זה בשביל שזה. כל הזמן, כל הזמן אתה תחיל את התחיל, אתה צריך לשחק איתו, תחיל את זה. בסדר. כמה עכשיו היה לך היום? עוד עשרים! טוב, נדבר על זה ברגע, אתה צריך לעשות שינוי קצב, לעשות כאילו, לא, אם אתה כל הזמן... בדיוק, אתה שומע לך מה יש לך. בקיצר... תסתכלו עליי! פוקס 23 חודש! הוא צמוד עליך, אני מסתכל על המצב. הנה, יש לו לחץ את שינוי קצב.
אם אתה רץ מעלה ותתן אותה עוצר, אז נגיד ממשיך ואתה נשאר. לא קיבלת הרבה לשמאל בשביל. תקשיב, אם אתה מקבל בשביל. יופי, יאללה. טוב שופט. Thank you.
כדור מדהים. איך אתה צריך לשחק מהרמיה? חוץ שנה שנתיים כלי ככה. אתה מבין? כנראה שיש לך שחק. הנה, ראית איך הוא עושה יפה זה עכשיו? יפה מאוד. Oh.